חברים, קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אני הולכת לצלם לכם סרטון שכל כך לא רציתי לצלם אותו בגלל שהוא כל כך קשה לצילום, ואני אצטרך ללבוש איזה 80 מיליון צ'וקרים עליי בדקות הקרובות. לא רציתי לצלם אותו, אבל כל כך הרבה מכם ביקשתם לראות את אוסף הצ'וקרים שלי. אני מניחה שזה למטרות השראה ולדעת איפה קניתי אותם. אני רק מזכירה שקניתי אותם בכל מיני זמנים שונים בחיים, אז לא בטוח שתוכלו למצוא אותם בחנויות, למרות שאני ארשום מאיזה חנות קניתי אותם אם אני זוכרת. צ'וקרים שאפשר לקנות באינטרנט, אני אשאיר לכם קישורים למטה. אני מקווה שתהנו מהסרטון. אם תהנו, אל תשכחו לעשות לו לייק גדול, להגיב לי למטה איזה מהצ'וקרים הכי הכי אהבתם. אם אתם רוצים להצטרף למשפחת הסמודיז שלנו, אז אני מזמינה אתכם להצטרף, ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ואז תוכלו לקבל ממני התראה על כל תוכן שאני אעלה. מקווה שתהנו מהסרטון, אוהבת אתכם מלא, ולהתראות. זה השיער הטבעי שלי, בלי מחליק בכלל בכלל בכלל. חפפתי אותו אתמול בערב, וכמו שאתם רואים הוא נראה, יש לו גלים, קסטורה גלית כזאת, והוא מאוד פאפי.